טוב, בוקר טוב חברים, אלעד הדר כאן, ואני רוצה לספר לכם שאתמול נקראתי לעשות הדרכה אישית לאחד הלקוחות שלנו, שיש לו אולם תצוגה אחד הגדולים בארץ לתאורה. ישבתי עם אנשי המחירות שלו, ועבדתי איתם על שלושת המאפיינים שאיש מחירות חייב לדעת כשהוא מתחיל שיחת מחירה. שלושת המאפיינים הם, קודם כל אתה צריך לעבוד על ההצגה העצמית שלך, אחר כך אתה צריך לעבוד על המוניטין של החברה, ואחר כך אתה צריך להכיר את המוצרים ולספר על המוצרים. גיליתי שהיו פערים מאוד מאוד גדולים בין איך שהם למעשה יודעים להציג את עצמם, והיה להם המון שיקולים לגבי זה. קודם כל, מה שאני רוצה שתעשו זה את אותו תרגיל שנתתי להם, ומחר אני אמשיך בטיפ הבא. בואו תרשמו בבקשה משהו קצר של איך אתם באמת מציגים את עצמכם כשמופיע לקוח חדש אצלכם בחנות, ומה אתם עושים כדי ליצור את תחושת הביטחון או את האימפקט הראשוני מיד שהוא פוגש אתכם. כל זה sales pitch, משפט מעלית, כל מיני מונחים כאלה ואחרים. אבל מה אתם עושים בשביל ליצור את הרושם הראשוני הטוב ביותר? מחר אני אגיד לכם מה הייתה הטעות שהם עשו ומה שיפרתי להם. בינתיים בואו נעבוד על שלושת המאפיינים, איך אתם מציגים את עצמכם, איך אתם מציגים את החברה ואיך אתם מציגים את המוצר. אז יאללה חברים, נתראה מחר בטיפ הבא. בינתיים חפשו יוצא עסקים שני יהודים מחנות האפליקציה, אם עדיין לא הורדתם. ביי.